Elsősorban a britek érdeklődése élénkült. תסמונת אספרגר היא לקות התפתחותית נוירוביולוגית מולדת, השייכת ללקויות הקשת האוטיסטיות. היא לא ניתנת לאבחון לפני גיל 6-7. גורמי התסמונת עדיין לא ידועים, ואין כיום טיפול תרופתי לסובלים מהתסמונת. כ7 אנשים מכל 1,000 מאובחנים כסובלים ממנה. התסמונת מאופיינת בקשיים באינטראקציה חברתית, הבעת רגשות והבנת רגשותיהם של האחרים. הם מתקשים לפרש סיטואציות חברתיות מקובלות, כמו רמזים בשפת הגוף, דקויות לשוניות, הבעות פנים והפשטות. בואו תתארו לעצמכם שאתם יודעים את השפה היפנית. אתם נוסעים ליפן, פוגשים שם אנשים, מספרים בדיחה שבתרבות שממנה באתם כולם צחקו, ואף אחד לא צוחק. זה בגלל שההומור והתרבות שם הם שונים, ולכן אף אחד לא מבין את חוש ההומור שלכם. והמסכה על פניי נשארה. איש לא חשד, איש לא ידע. פרצוף מחייך מבחוץ כשהיא לבושה, עצוב ומדוכא כשהיא קרועה. מטלות נעשות באופן אוטומטי, יוצאת מהמיטה מבלי שהתחשב לי. בכל יום, אפילו היום. כן, גם היום. מחליפה מסכות כמו שאתם מחליפים גרביים. ככה איש לא חושד, לא מטריד או נועץ עיניים. ממשיכה לעשות את הדברים החשובים בכל יום, אפילו היום. כן, גם היום. משאירה עליי את המסכה. איש לא צריך לדעת, הם לא חושדים, זה לא נראה. היחידות שיודעות איך אני באמת אמורה להיות הן רק את ואני. את שקט חברתי היקרה. אל תספרי. תני לי להמשיך ולחיות בגיהנום הפרטי שלי. בדיוק. מה, נראה לי שאנחנו מגדירים עצמנו די דומה. אבל אתה מסביר. לא יודע, זה מה שחשבתי לצייר, לא יודע למה זה מסביר. שגם אני לא. מה אתה לומד עם הדר? מזרח רחוק או פילוסופיה? מזרח אסיה. אני אסביר לך כיוון שצייר. אני רציתי להגיד שבתוך כל עיגול יש ישר, ובתוך כל ישר יש מעגלים. זה מהתאים שלכם. נדב, מה ציירת? משהו לא מוגדר. כן. ככה אני מגדיר את עצמי. ככה אתה מגדיר את עצמי. טוב, משהו לא מוגדר, זה לגיטימי לגמרי. אני ציירתי משהו משתנה, כי נראה לי שיש בי גם וגם. אז זה גם חד וגם עגול. זה הקונספט. איזה ג'נדר? אלק, ציני. גם חד וגם עגול. כן, יש לי לפעמים שאני, בוא נקרא לזה קשוחה יותר ולפעמים יותר עדינה. זה בא ביחד, במקביל. בגלל זה גם במקביל, נו, זה... אני לא חושב שהרגש עצמו הוא בעייתי, מה שבעצם זה שאני מבין הרגשות רק אחרי עיבוד שכלי מסוים, מאפשר לי להתחבר נותן לי הזדמנות להתחבר לדקויות יותר פחות נראות גם ברגש וגם במוזיקה. אחד המאפיינים המשותפים של אספרגר זה שבתור מישהי עם אספרגר, כשיש לך תחום עניין מסוים, אז יש לך אותו. You're really into it. וזה, אני חושב שזה מה שגרם לי, זה מה שחיזק אצלי את ההתעניינות במוזיקה ובעשייה של מוזיקה. במקומות שבהם זה יותר קשה בתור מוזיקאי, זה להבין למה להרבה אנשים קשה לשמוע את המוזיקה שאני עושה. קצת על אמנות וכל מיני דברים אחרים. על דמויות ועוד. בתחילה,
אני אסביר לדבר הכי חשוב שיש לי, המנורה של התקרה שלי. זה הדבר הזה, שיש לו קצת פרצוף. הוא גם החתימה הרשמית שלי. קראתי לו מנו, על שם מנורה. הוא איתי מאז שאני תינוקת בערך. זקן. אם תסתכלו טוב תראו שיש לו פרצוף. יש לו אף גדול מאוד במרכז, עיניים שהם בעצם ברגים, ובעצם שתי פיות. הוא כמו שהוא נראה בערך בדמיון. בדמיון אני מדמיינת אותו שהוא אף. הברגים הם כמו עיניים. יש אחריו שובל של מה שנראה כמו ערפל לבן, וגם פה בפה שזה נפתח ונסגר וכך הוא מדבר. עכשיו, הוא יכול לדבר בשני הצדדים בו זמנית ולהגיד מילים שונות. זה שייך לעולם דמיוני. כדי להיות בעולם דמיוני גם אתה צריך להיות דמיוני, ואתה יכול לבחור מה שבא לך. אז בחרתי להיות כזאת. אני לעולם לא משנה את הבחירות האלה. לבחור מה אתה בעולם דמיוני זה דבר מאוד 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 חשוב. בחרתי אותה מאז גיל 2.5. כמובן שלא הייתה כל כך גדולה ושמנה, לאט לאט היא התפתחה והשמינה. ככל שעובר הזמן. היא התבגרה איתי, התחילה כגורה, שמה ושמי, נבט, אבל היא לא תמשיך להזדקן איתי. היא תישאר צעירה, כי היא בתפקיד הנשמה שלי. כמו דימוי עצמי של נשמה פנימית. היא ממלאת את המקום הזה. אני אוהבת את הפרצוף שלה. את זה שהגבות שלה אהבות כמו העיניים שלה. למה צריך בכלל עולם דמיוני? למה צריך בכלל דמויות? זאת שאלה פשוטה. בשביל לשעשע את עצמך. אדם שאין לו דמיון רואה את העולם ככה. אני רואה משהו. זה אני, במסך של עצמי. קצת מטושטש שחור. זה דמיון של אנשים שבדרך כלל אין להם דמיון. דמיון נועד בדרך כלל לשעשע את עצמך או לשחק במשחק. לא משחק.